אנחנו גם רוצים להמחיש לפלסטינים שאין להם זכות וטו על התהליך המדיני, והזמן לא משחק לטובתם. לא סיפחנו את כל מה שתוכנית טראמפ נתנה לנו, אלא אנחנו רוצים להמשיך לשמור את ההיגיון שהאמריקאים והערבים משלימים עם התהליך הזה, תומכים בו, ולכן אנחנו עשינו צעד מתון. הדגש הוא על החלת ריבונות, על אזורים באזור ירושלים, אנחנו רוצים לחזק אותה מאוד מצפון, ממזרח ומדרום. התהליך הזה, להערכתי, זוכה לקונצנזוס, אני מתכוון להביא אותו לכנסת ולקבל בתמיכה של לפחות 90 חברי כנסת. אני מנחה את צה"ל להתכונן, א', למערכה רחבה שיכולה להתפתח, לא רק באיו"ש ועזה, גם אולי נסראללה והאיראנים יראו פה הזדמנות לצאת מהמצוקה האסטרטגית שהם נמצאים בו. שימור יחסים אסטרטגיים והקשרים הדיפלומטיים עם ירדן, מצרים ומדינות המפרץ מאוד חשוב. זה אחת הסיבות שלא הלכנו למהלך של 30%, לא החלנו את הריבונות על הבקעה, כי אם הפלסטינים יעשו צעדים מעשיים בעקבות המהלך הזה, אנחנו נרחיב את החלת החוק.